סדרה של שיחות ומפגשים עם דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום. גם יוצר של ספרים, סודות האהבה והקוד האנושי, וגם מטפל ועוזר לאנשים בכאב בעזרת הרפואה האולטימטיבית. ספר לי על מקרה שריגש אותך בקליניקה שלך בחודש החולף. הגיע לנו איש ממערכת הביטחון, שהגיע עם כאבים מאוד מאוד עזים בגבו וברגלו, עם הקרנה לרגל, שלא יצריך לקבל מענה דרך המערכות הרגילות. האתגר הגדול היה זה להגיע למה הייתה הסיבה האמיתית לכאב שלו ברגל. הוא חשב שזה פריצת דיסק, אבל בעצם זה לא היה זה. בדיוק. אמרו לו שזה פריצת דיסק, ושניסו לתת פתרון לפריצת דיסק, לא צריך לתת את הפתרון דרך הטיפול הזה. לאט לאט התכווננו והגענו לשורש הבעיה שלו, שהגיע ממקור אחר לחלוטין שהוא עצמו לא חשב עליו, שבעצם בא מאיזשהו כשל או כשל רגשי שלו מסוים, שגם בן אדם קשוח כזה אפילו לא חושב על הכיוון הזה. ושכיוונו אותו לשם והסברנו לו שבעצם זאת יכולה להיות המקום שהביא אותו למכשלה הזאת, ושהתחלנו לטפל בו בצורה מאוד מאוד מסוימת, ספציפית, אז אפשרנו לו להגיע לפתרון אמיתי, ואז הכאבים ירדו, ואז הוא החלים. מקסים. רפואה אולטימטיבית, הרפואה החדשה. דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה לך.